סימן קס"ח, סעיף תסבוב. השולחן ערוך בסעיפים הבאים עוסק בכל מיני סוגי מאכלים שאנחנו לא מכירים אותם, לא מצויים בעינינו, אבל בכל זאת נעבור על הדברים, נעבור על מה שכתוב בשולחן ערוך. אז בסעיף שלנו, בסעיף תסבוב, השולחן ערוך מדבר על טרוקנין וטריסה. טרוקנין זה היה נעשה על ידי שהיו עושים בלילה רכה מאוד, דהיינו מעט קמח והרבה מים, ובסופו של דבר היו אופים את הטרוקנין הזה בתוך גומה שבקירה. בקירה היו עושים גומה, ושם היו אופנים, ושם היו אופים את הטרוקנין האלו. בסופו של דבר, הטרוקנין האלו היו נהפכים להיות בצורת פת. הם היו בסופו של דבר, בסופו של אפייה, הם היו הופכים להיות אבים כמו פת. אז לכאורה היה מקום לומר שיברכו עליהם המועצי לחם מן האורץ, כי עכשיו זה כבר פת, זה כבר אבה כמו פת. בכל זאת, הברכה של אותם טרוקנין זה בורא מיני מזונות. והסיבה לכך, כיוון שבראשיתו של המאפה הזה, אז זה עשוי בבלילה מאוד מאוד רכה, אז לכן אף על פי שבסופו של דבר זה נהפך להיות אבה כמו פת, אבל מכיוון שבתחילתו זה מאוד מאוד רך, לכן מברכים עליו בורא מיני מזונות. אלא אם כן, הוא אכל מאותו טרוקנין, הוא אכל מזה שיעור של קביעות סעודה, שאז דינו כמו כל פת הבור בקיסנין. אדם שאוכל מעוגה שיעור של קביעות סעודה ג' או ד' ביצים, הדין הוא שזה הופך להיות כמו פת, שבהתחלה מברכים עליו המועצי, ובסופו של דבר בירקס המוזרי. זה טרוקנין. המאכל השני נקרא טריסה. טריסה זה היה בלילה רכה, לוקחים קמח ומים, לא כתוב כאן בלילה רכה בשולחן, לוקחים קמח ומים ושופכים את הקמח והמים האלו על הקירה, כנראה זה כן היה בלילה רכה, כי הלשון שופכים מתפרש רק על בלילה רכה, והיו שופכים אותם על הקירה, וזה היה נאפה על הקירה עצמה. כלומר, מדובר כאן בבלילה רכה של קמח ומים, ששופכים אותה על גבי קירה, ושם הטריסה הזאת הייתה נאפת, ולא היה על זה צורת לחם. אין על זה צורת לחם. מכיוון שאין על זה צורת לחם בכלל, אז גם אם הוא קבע סעודה, כך סובר השולחן ערוך, גם בקביעות סעודה, מברכים על זה בורא מיני מזונות. כיוון שאין על זה צורת לחם, זה בלי צורת לחם. אני אקרא בפנים את הסעיף. טרוקנין, דהיינו שעושים גומה בקירה, ונותנים בה קמח ומים, מעורבים בה, ונאפה שם. הבלילה הייתה רכה, שופכים את זה לתוך גומה שבקירה, ושם היא הייתה נפת, וכשהיא הייתה נפת, היא הייתה נפת להיות פת, כמו פת. מברך עליה בורא מיני מזונות וברכה אחת מעין שלוש. למה מברכים על זה בורא מיני מזונות וברכה אחת מעין שלוש? כיוון שתחילתו של המאפה הזה בבלילה רכה. ואם קבע סעודתו עליו, הוא אוכל מזה שיעור גדול של קביעות סעודה, ג' או ד' ביצים, שיעור של קביעות סעודה, מברך המוציא ברכת המזון, אבל טריסה, מה זה טריסה? שלוקחים קמח ומים, ושופכים אותה על גבי קירה, וזה מתפשט ונאפה, ואין על זה תוירס לחם, מכיוון שאין על זה תוירס לחם גם בקביעות סעודה, לא יברך על זה המוציא בברכת המזון, כיוון שאין על זה סורס לחם. זה סעיף תסבוב. המשנה ברורה מביא כאן שיש כאלה שחולקים על זה ואומרים שבקביעות סעודה כן מברכים על זה המועצי. סעיף תזיין. נהמה דאנדקה. מה זה נהמה דאנדקה? לחם שאופים אותו בשפוד, לוקחים בצק, את הבצק תוכבים בתוך שפוד וככה אופים אותו. ומושכים אותו בשמן או במי ביצים. את הנעמה דאנדקה הזה מושכים, מורחים עליו שמן ומי ביצים. וכן לחם העשוי לקוטח, שמה? שאופים אותו בחמה.
מברך עליו בורא מיני מזונות. מברכים על זה בורא מיני מזונות, כי זה לא לחם, זה לא עשוי כמו לחם. המשתבור מסביר שאפילו אם הוא קבע על זה סעודה, גם מברכים על זה רק בורא מיני מזונות, אלא אם כן זה עשוי בצורת לחם, כנראה שזה לא עשוי בצורת לחם, לא היה על זה מראה של לחם. אז לכן גם אם הוא קבע על זה סעודה, גם אם הוא אכל מזה שיעור של קביעות סעודה, מברך על זה רק בורא מיני מזונות ועל המיכיו, כיוון שאין על זה צור הסלחה. באמת כתוב כאן במשנה ברורה, שאם הוא ערך את זה כאין לחם, אז כן יברכו על זה המועצי, כך המשנה ברורה מביא כאן. ואנחנו עוברים לסעיף הבא, סעיף י' ז', וזה כבר כן אקטואלי. זה כבר כן מצוי בעינינו היום, אנחנו יותר מכירים את זה. למדנו בסימן שלנו, בסימן קוף סמכת, על העניין של פסה בו בקיסנין. פסה בו בקיסנין, מברכים על זה בורא מיני מזונות. זה עוגה, זה לא לחם. מה זה פסה בו בקיסנין? מה זה פסה בו בקיסנין? אז לפי אחת השיטות, פסה בו בקיסנין זה בצק ממולא. בצק שמילאו אותו במיני מתיקה, אגוזים, שקדים, פירות, דבש, סוכר. מברכים על זה בורא מיני מזונות, זה לא לחם. לחם לא עשוי בצורה כזאת, זה דבר שעשוי לקינוח. לחם לא עשוי עם מילוי מתוק. בסעיף י' ז' נלמד שיש דברים ממולאים, יש סוכי בצקות ממולאים, שברכתם המוציא לחם מן הארץ. אדם שלקח בצק ומילא אותו לא במיני מתיקה, הוא מילא אותו בבשר, בגבינה, בדברים שהם באים לסבוע, לא דברים מתוקים. והפה מברכים על המאפה הזה, המויצי וברכת המזון. דהיינו, כל מאפה, כל בצק שעשוי בצורת לחם, שעשוי מהמרכיבים של לחם, ומילאו אותו בבשר או בגבינה, או שמילאו אותו בדגים, דברים כאלה שהם באים לסבוע מהם. אף על פי שזה ממולא, ממולא. אבל מכיוון שזה ממולא בדברים כאלה שבאים לסובע, ברכתו, המויצי לחם מן אורץ. זה מה שכתוב כאן. נקרא, פשטידה, הנאפת בתנור, וממלאים אותה במה? בבשר, בדגים, בגבינה, ברכתו המויצי וברכת המזון, כי זה בא לסבוע ולא לקינוח. אז לכן זה אמנם ממולא, אבל ממולא בדברים של סובע, המויצי וברכת המזון. ודווקא שאפו בתנור בלא משקה, אבל אם אפו במחבד במשקה, אין לברך עליו ואין לאכלו רק תוך הסעודה. תחילתו עיסה וסופו בישול, אז זה מחלוקת, מה שלמדנו בסעיפים הקודמים, בסעיף י"ג. אדם שלש בצק עווה כמו פת, אבל אחר כך הוא לא עפה את זה, אחר כך הוא בישל את זה במים או בשמן. מה יברכו? האם הולכים אחרי שעת האפייה או אחרי שעת הלישה? אז זה מחלוקת, לכן טוב לאכלו רק בתוך הסעודה.